בפרשת וישב יש בתורה אסתר גדול. שם השם שמופיע בתורה פעמים רבות, מאמצע וישב עד אמצע פרשת שמות. כל הפרשיות האלה לא מופיע שם השם, חוץ מפעם אחת. לישועתך קיוויתי השם. וההסתר הזה מתבטא גם בכך שהאחים מוכרים את יוסף, שזה הסתר מוסרי גדול, את וירד יהודה, שזה גם הסתר, שזורקים את יוסף לבור, יש את פוטיפר. ובסוף צומחת ישועה, דווקא בהסתר הזה. איך צומחת ישועה? צומחת ישועה כשבתוך הסיפור של יהודה ותמר, יודעת תמר לא לבעלה, להלבין את פניו של יהודה, ויודע יהודה לומר צדקה ממני. יודע יוסף בתוך הבור, בבור של הבור, מדוע פניכם רעים היום? למה אתם בדיכאון? תהיו בשמחה. מה בשמחה? מכרו אותך האחים, ירדת למצרים, העלילו עליך העלילה, אתה בתוך הבור, לא יודע מתי אתה יוצא, מה יש לך בשמחה? אבל זה לא משנה איפה אני נמצא, אני בשמחה. לא רק שאני בשמחה, אני אשאל, נסה לעשות חסד עם השר המשקים ושר האופים, מדוע פניכם רעים היום? אולי אני יכול לעזור להם? הוא עוזר להם. שורה עליו שכינה, על אלוקים פתרונים. בתוך המציאות האפלה הזאת, אם מצליח יוסף ואחיו, הוא מצליח לא לשכוח את האחווה, והם מצליחים להתעלות, לעזור לבנימין. בתוך כל המציאות החשוכה הזאת, שכאילו יש הסתר פנים, הם מגלים את אור השם, והאור הזה מביא את הגאולה. וזה נכון גם לגבי עם ישראל באופן כללי, שבתוך השואה ובתוך הרדיפות, אנשים, הרב כהנמן הקים את ישיבת פונוביץ' בתוך השואה. הרב נריה הקים את ישיבת כפר הורה באמצע השואה. שם סיפר לי הרב נריה, אמרו לו, עכשיו? בתוך כל החושך הזה? שורפים יהודים באושוויץ? אמר, זה הזמן להרבות אור. זה הזמן להרבות תורה, זה הזמן לזרוע, לנטוע, לבנות, ליצור. זה כל ספר, זה ספר בראשית. שבתוך כל הירידה הגדולה, באים נקודות של אור, והאור הזה שמופיע בתוך החשיכה הגדולה, ממנו צומחת ישועה גדולה. יהיה רצון שנזכה לראות תמיד, בכל מצב, את אור השם שממנו צומחת הישועה. אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.